שבט בן יהודה מציגים שיר מחנה 2015. בואו למחנה, עושים טיול, כאן עם פליקס ושבי בכל העולם, אנחנו שם. בן יהודה אימפריה בואו תלמד, בלי חב"ד, רק עם סלוטייפ וליקרה. בן יהודה משוגע, שבי פה על המפה, גם שכבה גם חניכים, את כל העולם כובשים, כאן מותר הכל עם גבול, כולם נוסעים פה כאן שמה, פינגי הוא האגדה, לידו תדבר ברור, תגיד לעצמון שאני מאוהב בו בטירוף, הפסטל יצא שרוף. אוי לא נורא, לא נורא אחי, הכל בסדר. הכל בסדר. מישהו ראה את ג'אן היום? איפה בידו אחי? איפה בידו? אם מישהו ראה את גוגה? בסיני. פליקס בכניסה על העולם, נכנסים רק בשער וברחבה אנטארקטיקה, הפינגי פגע ב7 יש מסדר, גם סופי שם מגשימה לי את המשאלה, את המשאלה. משוגע, שבי פה על המפה, גם שכבה גם חניכים, את כל העולם כובשים, כאן מותר הכל עם גבול, כולם נותנים פה כאן שמה, פינגי הוא האגדה, בידו תדבר ברור, תגיד לעצמון שאני מאוהב בו בטירוף, הפסטל יצא שרוף. אוי לא נורא. אביב, אתה יודע? שמעתי יש נקניק שוקולד במטבח. נמאס מהפטל. חשוב לשתות הרבה מים. שימו כובע. אולי בסופי תגשים לי משאלה במסדר. איזה כיף במחנה. אחי, אתה לא מאמין. מה קרה? הייתי בשירוחים עכשיו. נו, איך היה? איזה חום, אין אוויר! אין אוויר! אין אוויר! אין אוויר!